אנחנו פה בצוללת הצהובה חוגגים 10 שנים לחשיפה בינלאומית, פרויקט שמפגיש בין עשרות אנשי תעשיית המוזיקה מכל רחבי העולם לבין פלאי המוזיקה הישראלית. ג'אז, מוזיקת עולם, רוק, אינדי, אלקטרוני, כל מה שיש, חגיגה גדולה. אנחנו הולכים לעלות עוד 2 דקות, זה צריך להיות תופעה שאתם לא תשכחו. ואם תשכחו, אז זה ממש חבל. אנחנו מתעסקים בייצור תרבות ומוזיקה ישראלית בעצם. המטרה היא בסופו של דבר, ההרכבים יצאו, יופיעו בעולם ויראו את מרכולתנו.